ידה, מגיע שוטר צבאי, למה השיער שלך פזור? למה הכפתור בחולצה שלך פתוח? למה יש לך עוד אמבורדו? אני אומרת לו תרגע, הוא לא דופק לי תלונה, סליחה עבור הביטוי. אז בשיפוט המהיר אמרתי לקצין, אם השיער שלי פזור ואני נוסעת ב-F-15, מה יקרה? יתפס לי השיער בקלופל לו? אני מהניסיון, אני אומרת לו, אני מהניסיון נוסעת עם כזה חריץ קטן בחלום, רק שיכנס האוויר. בפנטום אכן הייתי שמה יד על העדל, אבל אז היה לי שיער קצוץ, היה קיץ, זמנים אחרים. ואם אני נוסעת בטנק והכפתור של החולצה שלי פתוח, מה יקרה? תתפס לי הביטמה בצריח, תסתום את הקנה, ואם כן, מישהו ימות מזה, באמת. ואם אני צונחת מעבר לקווים של האויב, יראו את האודם של הבורדו באינפרה האדומה. בסוף הוא הבין אותי, הוא היה אינטליגנט, אז סיכרנו שבפעולות המבצעיות אני אכן יכולה ללכת טבעי, אבל במשרד אני אוספת שלא ייכנס לי השערות בפה בזמן שאני מוצצת.